שבוע שעבר היה שבוע מאוד קשה. עמדנו בכיכר, ואז התחיל רחש-בחש כזה שמשהו קרה. ואז אמרו, החזירו 6 חטופים שנרצחו, בלי שמות. הסתכלנו בעיניים אחד של השני, כל אחד ידע בדיוק איפה מחשבותיו ואיפה חרדותיו. ואז באתי בבוקר, אמרתי, יאללה, אני נעמד פה, אי אפשר, אני חייב לעשות משהו. כי כשאני לבד, וכשאני נמצא דבור הרעייתי, אז אין לנו הרבה מה לדבר, כי הכל מוצף, הכל נשקף מעיניי. בוקר טוב. תודה, תודה. אנשים רואים אותי ואנשים מבינים שאני מביע בעצם את הכאב, את הדאגה לנעמה, אבל לא רק לנעמה. לא יודע כמה מה שאנחנו עושים פה יזיז משהו, אבל מהרבה בחינות אני עושה את זה לעצמי. הנה מגיעות החברות שלי עם השלטים. היי, מה נשמע? מה שלומך? בסדר. אני הרגשתי שאני לא יודע כל כך מה לעשות עם עצמי, ואז קמתי בבוקר ואמרתי, אני הולך לעמוד לבד פה בכיכר. למחרת באו 2-3, אני יודע, אני יודע, תמר הביאה תמר. בוקר טוב, וואלה, כל הכבוד. אני 78.5. אני מגדוד 66, מהצנחנים. הקרב הקשה, אולי האכזרי ביותר שאני השתתפתי בו, זה היה בגבעת התחמושת. לחמתי, בוקר טוב. הטרגי בכל הסיפור ש3 מהחטופים שנרצחו, חיים פרי, אברהם מונדר ויורם מצגר, הם חיילים ששרדו את הקרב הזה ושרדו את המלחמות האחרות. בוקר טוב, תודה רבה, להתראות. נעמה פה, מסתכלים עליה, הילדה הכי יפה. באמת, היא לא כזאת היום. אני יודע שהיא לא נראית ככה. אבל אנחנו יודעים שהיא חיה והיא תחזור. פשוט אל תשכחו, תחשבו על זה. אתם יוצאים עכשיו לעבודה, תחשבו.